שלום חברים, אתם צופים בפיס טיווי, ערוץ הבריאות שלכם. שמי אייל לוקין ואני פיזיותרפיסט מוסמך. חשוב לציין, לפני שאתם מתחילים לטפל בבעיה בסביבה הביתית, אתם תיגשו או לאורתופד או לאיש מקצוע אחר כמו פיזיותרפיסט מוסמך, על מנת לאבחן את הבעיה בצורה מדויקת. בסרטון הזה אנחנו נדבר על תופעה שנקראת כאב בברך חיצונית. כאשר תבקרו אצל אורתופד, הוא ייתן לכם שלל אבחנות שונות, כמו lateral knee pain, פטלו-פמורל סינדרום פיין, או אפילו יחשוד בקרח חלקי במיניסקוס. אבל חשוב לדעת שהסיבה הנפוצה ביותר זה איליו-טיביאל בנד פריקשן סינדרום, וזה בעצם חיכוך שנוצר בין רקמה שנקראת איליו-טיביאל בנד לבין עצם הירך. כאן אנחנו רואים רקמה שנקראת איליו-טיביאל בנד. זה גיד מסיבי שמחובר מצד אחד לעצמות הירך, מצד שני לחלק חיצוני של הפיקה ולעצם קטנה בשוק שנקראת פיבולה. כאשר הרקמה הזאת מקוצרת, היא משתפשפת על עצם הירך ומתעוררים כאבים כתוצאה מכך. בנוסף, מתעוררים כאבים נוספים בגלל סטייה של פיקה הצידה וסטייה של עצם הפיבולה אחורה. כמו כן, אנשים יכולים להרגיש כאבים באזור הירך והאגן כתוצאה מקיצור של הרקמה. כאשר מדובר על חיכוך באיליו-טיביאל בנד, אתם עלולים להרגיש סימפטומים הבאים: כאבים בברך חיצונית בזמן עלייה במדרגות, ירידה במדרגות, כאבים בברך חיצונית כאשר אתם מכופפים את הברך, כמו כן עלול להתלוות כאב בחלק חיצוני של הירך והאגן.